שלום לכולם, אנחנו בערוץ טוב, אתם מוזמנים להשתתף, ללחוץ על הלינק ולהיכנס לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו וליהנות מהתכנים המצוינים של הערוץ. ואיתנו באולפן הרב אביעד גדות. שלום וברכה. שלום וברכה, יושב ראש ארגון תורת לחימה. לפני שנספר על הסיפור, על השערוריה שנעשית כעת בחסות הרבנות הצבאית הראשית, נספר לנו קודם כל על הארגון. מתי הוא נוסד? מה הרעיון שלו? מה החזון שלו? אנחנו שומעים אתכם הרבה בכותרות בזמן האחרון. ארגון תורת לחימה זה בעצם ארגון שהקמנו לפני 4.5 שנים, 5 שנים אפשר לומר, אחרי שראינו שבאמת יש פער שלא היינו מודעים לעוצמה שלו, פער בצה"ל ובמערכת הביטחון, התחלנו לעסוק גם במערכת הביטחון, מה זה הפרעות בשומר החומות, בזהות היהודית, ובערך הניצחון של דברים משלימים. ראינו שיש ארגונים עם אג'נדה פרוגרסיבית שמושכים את הצבא, ולצערנו גם מתוך הצבא קצינים בכירים באים ומשפיעים בפירמידה ובהיררכיה הצבאית כלפי מטה, ואותם אג'נדות פרוגרסיביות גם בתחום הדת, גם בתחום המוסר, גם בתחום התרבות, גם בתחום החינוך, המשפט וכן הלאה, כל התחומים הרכים של התרבות והמוסר בעצם מחלחלים כלפי מטה, והשמאל, ארגוני שמאל קיצון, משפיעים על צה"ל באמצעות המערכת הצבאית, ושם כך אנחנו קמנו גם כדי לחשוף את אותם מגמות, גם כדי לבלום אותם וגם כדי לחזק את צה"ל ואת רוח הלחימה וערך הניצחון. אז חשוב לומר שההשפעות של הארגונים והקרנות הזרות על הקצינים הבכירים בצה"ל הם ידועים כבר במשך שנים, ועכשיו אתה... הם לא ידועים במשך שנים, ידועים בשנים האחרונות. ידועים בשנים האחרונות יותר לציבור. כי הציבור בתמימות התייחס לצבא, כי גוף שמגן עלינו, בסופו של דבר, אנחנו נבקר את הצבא, לאט לאט באמת מבינים שכדי שנהיה ממלכתיים ונוכל לשמור על הצבא, אנחנו צריכים לקחת אחריות על מה... בהחלט, אבל עכשיו אתה מביא ידיעה על כך שהארגונים האלה חדרו גם לתוככי הרבנות הצבאית, מי שאמונה על שמירת ההלכה ובלעדיה בעצם אין שום זהות יהודית בצה"ל. מה הסיפור? תראה, אני לא מביא את הידיעה מכיוון שזה דבר שפורסם כבר על ידי מערכות, זה גוף רשמי, זה יחידה צבאית של הצבא, אבל החומרת הדברים באמת... צריך לגעת בה. מה שם הספר ש... יש ספר שעכשיו יצא על ידי הרבנות הצבאית, שצריך לומר, אני חלק מן, אני שירתתי ברבנות הצבאית בקבע 4 שנים, מתוכם 3 שנים בהנדסה קרבית, הרבנים הצבאיים עושים מלאכת קודש עצומה, אבל כמו שאמרנו, האג'נדות חודרות מלמעלה ומחלחלות, ופורסם ספר לאחרונה שהוא באמת הגיע מתוך כוונה טובה, ככה אני מאמין מההיכרות שלי עם האנשים, שבא כביכול לתת מענה לחיילים בני המיעוטים מהעדות השונות, צריך לומר, דתות שונות, חלקם עבודה זרה גמורה כמו הנצרות, אבל גם הדרוזים והצ'רקסים וחיילים מוסלמים וכן הלאה, לסוגיהם. והספר שנקרא פסיפס, שתכף ניגע גם בשם שלו, בא בעצם לתאר את אותם דתות ולהכיר אותם למפקדים. אז כמו שאמרתי, על פניו, המטרה היא טובה. גם אני כרב צבאי בקבע בזמנו, נתתי מענה לחיילי בני מיעוטים. אני באופן אישי, כשגרתי במגורי קצינים 3 שנים, ישנתי עם קצינים דרוזים, שעד היום אני בקשר איתם גם בהקשרים אחרים. רק שתמקים אותנו מבחינת הסמכות של הרבנות הצבאית, היא אמונה גם על בני הדתות האחרות בצה"ל מבחינת רשמית, גם על נוצרים, מוסלמים. מתוך תפיסה, ופה באמת נפגע אותה תפיסת יסוד, שהצבא הוא צבא יהודי, עוד מיום הקמתו, מתוך אותה תפיסה שהתגבשה ביחד על ידי הרב הראשי לצה"ל, אלוף הרב גורן, זכר צדיק לברכה, ביחד עם בן גוריון, שהצבא הוא צבא יהודי. שגם משרתים בו בני מיעוטים, אז מי שאמון, וגם זה מעוגן בפקודות, מי שאמון על מענה לאותם, סליחה, בני מיעוטים, היא הרבנות הצבאית, שהרי אנחנו לא רוצים להכניס עכשיו כומר צבאי ראשי, אולי חלילה זה גם יקרה, ינסו לדחוף לכך, או שייח צבאי ראשי, והרב גורן כבר הוא בזמנו ביקר נכבדים ושייחים ודרוזים וכן הלאה, אבל דבר כמו שאנחנו רואים כאן, לא היה, והוא חמור מאוד, ואני אסביר גם למה. לא, בסך הכל ישאלו הצופים, אנחנו בסך הכל רואים שהרבנות ממלאת את תפקידה, לתת מקום לכל בני המיעוטים, ובעצם המפקדים הם גם כן צריכים להיות מודעים לצרכים, למגבלות שיש לכל מיעוט ומיעוט. נכון, אז אני אציין, הצבא לא נולד אתמול, הוא קיים כבר 74 שנה.
וגם בני מיעוטים משרתים בצבא מיום הקמתו. והמענה הוא מענה טוב, ותמיד חלוקת העבודה הייתה ברורה. לצורך העניין, המפקדים יודעים שהחייל הנוצרי יוצא לימים שלו, מקבלים במנהלן, זה נקרא, המפקדים מקבלים איזשהו מייל, שמביא את כל התאריכים, המפקדים יודעים לשחרר את, את אותם בני מיעוטים לחגים שלהם, וכן הלאה, והדבר הזה מעוגן בפקודות. המקסימום שהרב הצבאי עושה, ושבהשבעה הוא נותן את התנ"ך ל-95% מהחיילים, שזה חיילים יהודים, כולל חיילים שאינם דתיים, אבל בסופו של דבר התנ"ך הוא התנ"ך של כולנו, ונותן את הקוריאן למוסלמים ואת הברית החדשה. וכאן מה שקורה זה בעצם סוג של הפיכת המציאות הזאת שקיימת גם עבודה זרה בתוך הצבא למשהו שהוא לכתחילה. זה לא רק חותמת כשרות, אלא בעצם האדרה. התורה אומרת לא תכונם ביחס לגויים. וחז"ל אומרים שיש לדבר שני פירושים, רש"י מביא את זה. אחד, לא תיתן חן, שתיים, לא תיתן חניה. כלומר, אל תבסס את אותה, ופה לצערי בספר הזה נעשה הבעיה בכפילות שלה. הבעיה הזאת באה לידי ביטוי. הנה, אנחנו יכולים גם לראות תוך כדי את התמונות. כן, אנחנו רואים התבלה לנצרות והתייחסות מאוד מפורטת, וגם בלי איזושהי כוכבית בצד, בלי איזושהי הערה, בלי איזושהי... בלי שום הסתייגות. הסתייגות, דברי הרמב״ם, שהוא כבר בעבודה... מהתכנים. בדיוק, בעבודה זרה גמורה ויותר מזה, בהקדמה. קודם כל נדבר על השם של הספר, פסיפס. מה זה פסיפס? פסיפס אומר, כולנו בונים כאן איזשהו משהו אחד, יש כאן איזושהי אחדות שהיא בגוונים שונים, אתה מצייר את היהדות בשורה אחת עם שאר הדתות, וזה שקר גמור. חשוב לומר שגיוון זה אחד מערכי הפרוגרס המובילים. חד משמעית, כולנו זוכרים את נאום השבטים של ראובן ריבלין, שהוא מדבר על שבטים, זה לא של ראובן, שמעון לוי ויהודה שקראנו עליהם רק בפרשה האחרונה, זה התייחסות גם ל... לכל אחד באשר או גם למיעוט הזניח ביותר. נכון, טשטוש מוחלט בניגוד למה שאנחנו אומרים בהבדלה, שאנחנו מבדילים בין ישראל לעמים. ובסופו של דבר, התפקיד של רב זה לבוא וללמד תורה, ולומר את האמת. ואם יש גויים, אז הרב, אם אנחנו מדברים על האזרחות, אני לא חושב שזה חלק מהתפקיד של הרב הצבאי, אבל רב באשר הוא רב בישראל, הוא צריך ללמד את הגויים שבע מצוות בני נוח. הוא לא צריך ללמד אותם את העבודה זרה, בוודאי הוא לא צריך ללמד את היהודים, או את המפקד היהודי, את אותה עבודה זרה, שגם אין בזה שום צורך צבאי. כמו שאמרתי, המענה לאותם בני מיעוטים הוא מענה טוב. מה צריך סך הכל? האם אנחנו רוצים עכשיו להקים כנסיות? לא. האם אנחנו רוצים להטביל הנצרות בתוך הצבא? חס וחלילה. הצבא לא עוסק בזה, אין לזה שום עיסוק צבאי, ומדובר כאן במחילה, בחנופה גמורה, שהיא גם עוברת קווים אדומים ושחורים של ההלכה, ורבנים גדולים שנחשפו לספר הזה כבר הזדעזעו, ואני מקווה שתצא גם קריאה בנושא. יותר מזה, אמרת שאין שום כוכבית בצד, זה לא רק איזושהי כוכבית הלכתית. מה היחס שלנו לנצרות? אתה מציין את הנצרות, אתה מביא את ההיסטוריה של הנצרות, מביאים אפילו מתכוני מאכלים של אותם דתות. אז אולי תתייחס גם למסעות הצלב, לפרעות, לעלילות אדם, למיסיון, בעיות של מיסיון שקיימות גם בתוך הצבא. למה אתה, אם אתה כבר בא לפתוח את כל המידע וכל האינפורמציה, תפתח את הכל. שנכיר את כל הפרטים שנכיר, של הנצרות. אתה רוצה שהמפקדים יכירו. יש כאן לצערי במחילה. ואני כבר שומע קולות בתוך הרבנות הצבאית, כולל בכירים ברבנות הצבאית, שמבינים שנעשתה כאן טעות. אני מקווה שהטעות הזאת תתוקן, למרות שכבר קשה לתקן אחרי שנזרקה האבן לבור, ויש כאן דבר חמור. עכשיו צריך לומר, אנחנו כארגון הגינו את החוק של, שעכשיו דובר בתקשורת לאחרונה, ואני הופעתי בכל הערוצים והסברתי את החשיבות של חיזוק הרבנות הצבאית הראשית, שהרב הראשי לצה"ל יהיה כפוף לרבנות הראשית לישראל, שהוא יקבל דרגת אלוף כמו שהיה פעם, והורידו דרגת האלוף לפני 20 שנה והעבירו אותה לפצ"ר, לפרקליט הצבאי. למה זה כל כך חשוב להחזיר את דרגת האלוף? המקרה הזה בדיוק מוכיח לנו את החשיבות, מכיוון שברגע שברבנות הצבאית מרגישים, ושוב, כמו שאני חוזר ואומר, הרבנים הצבאיים עושים מלאכת קודש, אבל לצערי, בלשכת הרבצ"ר, יש איזושהי נמיכות רוח, איזושהי כפיפות קומה, אין עמוד שדרה לשום לחץ מבחוץ בשלל... שלל סוגיות, שירות משותף וחילול שבת, שאנחנו הוצאנו התנצלות מהרמטכ"ל על חילול שבת פומבי שהרמטכ"ל עשה, ופגיעה בכשרות וכן הלאה, ופגיעה בקבורה הצבאית, ובגץ החמץ, שאנחנו פגיעה פעם אחר פעם ברבנות הצבאית, כאשר הרבנות הצבאית היא לא מגיעה מכוח עולם הרבנות, ואף אחד מרבני ישראל לא ראה את הספר הזה וישר אותו, אף אחד מרבני ישראל האזרחיים, הגדולים, מה שנקרא רבנן קשישי, גדולי ישראל,
שחלקם כבר נחשפו לדבר והזדעזעו ממנו, כאשר אנחנו מנתקים את הרבנות הצבאית מעולם הרבנות הכללי, אנחנו רואים, מגיעים למצב. צריך לומר שבאמת אחד מהסעיפים של החוק שאותו אתה קידמת, אני מדבר על הכפיפות של הרב הצבאי הראשי לרבנות הראשית, ולאו דווקא, לא באופן טוטלי לרמטכ"ל ולדרגים. נכון, תראה, אם היה לנו היום הרב גורן, בסדר? אז הרב גורן לא היה צריך, הוא בעצמו גם אחר כך היה רב ראשי, הוא גם היה גדול וגיבור, כמו שהרב קוק כותב במאמרו על הרב קלישר. אם באמת הייתה דמות כזאת, אז לא היה שום צורך באיזושהי חק. פה יש איזשהו, אנחנו שמים איזשהו חסם עורקים, דימום מאוד קשה שעוברת לצערי הרבנות הצבאית, בחולשות קשות מאוד שנעשות על ידי לחצים חיצוניים. החוק אבל, הזה... אבל חשוב גם מאוד לומר ולסייג, כלומר, בואו אנשים וישאלו, אתה רוצה שהרב והצבאי הראשי הוא בסופו של דבר הוא זה שיקבע אם לצאת למלחמה או לא, או למבצע מסוים, אם הוא לא יהיה כפוף למטכ"ל? אנחנו לא הגענו עדיין למצב שזה צריך להשאיר לסנהדרין, כמו שהגמרא אומרת, שסנהדרין מחליטים ביחד עם המלך האם... היציאה למלחמה. הרב הצבאי עדיין לא שם, אבל הרב גורן בזמנו אמר, אני אחראי על הדת ועל המוסר בצה"ל. לצערי, ברגע שברבנות הצבאית נטשו את עניין המוסר, ומוסר הלחימה, זה דבר כל כך בסיסי, אז גם אחריות על הדת, אנחנו רואים שהיא נפגמת. ורק בשבוע האחרון פנה אליי חייל דתי במילואים. משפט לסיום. כן, חייל דתי במילואים, שמערבבים אותו ביחד עם לוחמות וכן הלאה, הוא לא מקבל את המענה הזה. יצא ספר, משפט לסיום, יצא ספר הלכות צניעות, שעבדו עליו מאוד קשה. ונגנז. נגנז. למה? בגלל אותו לחץ. וספר על הטבלה לנצרות יוצא בראש גלי, במחילה. יש פה חנופה, יש כאן חלישות הדת, והדבר הזה צריך להיות מתוקן, באחריות, גם של הממשלה הנכנסת, גם של שר הביטחון הנכנס, וגם שלנו כחברה. בנימה אופטימית זאת, עם מבט קדימה לחוק הרב זר, שבעזרת השם יתקן את העוול הזה. הרב אביעד גדות, יושב ראש ארגון תורת לחימה, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה שמואל. תודה רבה, ואתם צופים יקרים, אתם מוזמנים להצטרף לקבוצת הוואטסאפ השקטה שלנו דרך הלינק שמופיע כאן בתחתית המסך וליהנות מתכנים מצוינים באיכות גבוהה. שיהיה יום טוב לכולם, תודה רבה.